11-8, שולמן לוקח, קצר מאוד, הפועל תל אביב מתחילה את הריצה שלה, גייטס יודע לסיים התפרצות, והוא עושה את זה, ראי הפועל תל אביב, ינסי גייטס, לא ברור לי למה הוא זה שמנהל את ההתקפה משם, פייד אווי, מה, תשמע, קובי מאבד את זה, אבל איכשהו נחלץ, ינסי גייטס רוצה לתת לו לבקדור, עכשיו הוא תוקף את הסל, אין וואן, ינסי גייטס. גייטס מקבל, זה האזור הנוח לו, הנה הוא חופר, שתיים קלות, ברגע שהוא מקבל... מאחוריהם לעורף כל הדרך. ריין בראון כמעט מאבד שם את הכדור, הפועל תל אביב הולכת לינסי גייטס שחייב לשחרר, איזה! 38-30 היתרון של גלבוע גליל על אילת בהפסקה, תוצאה בהחלט מפתיעה. גייטס לריבאון התקפה, רק למעשה את ארבעה גארדים. גייטס מקבל וגוס מחטיא עוד שתיים. תשמע, אם הוא קולע היום 80% הוא כבר בדרך לשיא קריירה בישראל. אבל הנה, מחטיא את השנייה. אין זמן. מתן עוצר. איזה ריבאונד, כן, כמובן, איזה ריבאונד של גוצ'ה.